משנה סופרים, אות חף. האות חף צריך להיזהר שהחלק העליון והחלק התחתון יהיו משוחים כלפי שמאל, שזה לא ייראה כמו נון. גם צריך להיזהר שהאות חף לא תיראה כמו בית, אז לכן צריך שהיא תהיה עגולה מלמעלה, מלמעלה בצד ימין היא תהיה עגולה, ומלמטה בצד ימין גם שם היא תהיה עגולה, כי אם יהיה לה זווית, היא תיראה כמו בית. המשנה ברורה במשנה סופר מסתפק, מה הדין אם הוא עשה זווית מלמעלה, אבל מלמטה זה עגול. האם זה כשר או לא, והוא אומר שמכיוון שהספק הוא ספק של תורה, צריך להחמיר. הוא מסתפק, אולי יועיל כאן ראיית תינוק לאחריה. חף פשוטה, חף סופית, אז גם היא, העיקרון של חף פשוטה, שאם אנחנו מקפלים את הרגל, אז נקבל שמה תמונת חף. חף שאינה פשוטה. באות חף הפשוטה צריך להיזהר שזה לא יראה כמו ריש, וצריך להיזהר שזה לא יראה כמו נון סופית, כמו נון פשוטה. אז לכן צריך לעשות אותה ארוכה מלמעלה, שזה יהיה ארוכה יותר מנון פשוטה, ומלמטה ירך ארוכה שזה לא יראה כמו ריש. והאורך שלה בסך הכל צריך להיות כמו חף שאינה פשוטה. בקיצור, חף פשוטה זה חף שאינה פשוטה שפושטים את הרגל שלה שיהיה כלפי מטה. הזווית שלה למעלה צריכה להיות עגולה כמו לחף פשוטה. ונעבור לאות למד. האות למד מורכבת מחף ומוו. אם כי המושב של הלמד, המושב התחתון, אז לא מעריכים את המושב כלפי שמאל עד הסוף, אלא הוא קצר מעט. כך אומר המשתבור שנהגו הסופרים, וראש החף צריך, ראש הלמד צריך להיות כמו וו, לא כמו יוד. יש נידון ש... כתוב שלא כמו הסופרים הבורים שמקצרים הצוואר של הלמד ועושים על הלמד כמין יוד. עכשיו, הוו צריך להיפגש עם החף בזווית שלו בצד שמאל, והוא צריך גם להתקצר, להתקצר במקום שהוא נוגע באות למד עצמה, הוא צריך להיות קצר. עושים לו שני תגים למעלה וקוץ אחד כלפי מטה בראשו של הלמד.